זה תניקח אותה. תרים לו תל מעלה בניר. תראי את הקוליבה. אני אתתקפת את העניין שתפת המירה. תביא לי בבקשה. תביא לי בבקשה סכין. לא. תביא לי בבקשה סכין. זה וידאו. שובבה. שירה. את עושה. יש לך שם? הרבה שיניים. מתי? כשאתי ילד. אתה לא רוצה לנסוע עם הבא? אז איך תקום איתה ושהוא מחכה לך? אני לא רוצה לנסוע. למה? מה שככה? אני מת על הילדה הזאת, היא מת עליה. אתם רוצים להישאר כאן? טוב לכם כאן? אתם רוצים לחזור לגן? למה? אני כל הבגנים לא נגע בהם. למה כפרה לך? אתה רוצה לחזור לגן? למה? אבל כיף בגן, נכון? למה? מה יש לך בגן? למה? מה רע לך בגן? למה? מה רע לך בגן? זה של הנר, מדליקים שם הנר, נכון? אין נר עכשיו. בערב שבת מדליקים נר בזה, נכון? כן, בערב חג הדליקו נר, נכון? יפה שלי את. מה את עושה? את מתפללת? צדיקה שלי קטנת. תתפללי, להתפלל. אבינו, מלכנו, שבא שמיים. לא מצא שוש. עמך ישראל, לאבא, לאמא, ולכל אבא, בריאות, מה? היא מברכת. יהיה לו רפואה שלם, אמן. ביקה אותנו שוש? בואו! אני אקרא לך את הצורה הזאת, תיתן לה עכשיו.
Kaya. Adonai Shamuecha, Adonai Sika, Hayad Emenecha, Yomama Shemesh, Hayad Emenecha, Balayla Adonai Ishmocha Biko, Hayishnotecha Umocha, Meata Ve'adola, Amen. צדיקה שלי את, הצדיקה שלי את. يا ميخائيل يا سعيد שיר, בואי תתפללי עם שיר צליל. תתפללי איתה. מודיע לי לפניך, ולחי לקיימך, רק תאבי נשמתי בבחינה רבה, שירי איתה. בגבולתך, תורתי ולנו משה מורתך, עזבו אותם, עזבו אותם. ברחוב יד, לא על ראשי שבבדי, מוסרתי חברתו, תורת כאומנותי, בין שנה ואילת, ואתם אביכם אדוני אלוהים, חיים כולכם היום בשמחתי, כי אדוני, אדון עולם השם עולם, וכן כל הרעים אלה שמוליבה, ואחרת יתמוד מקום. לבדה נבדורה, והוא היה הוא עובד בספרה, והוא אחד ואצלי, ועתידו להעירה, וליבי ובנוסי, ונעק אותי ביום אחד, וידו להפקיד רוחי, ועתידו להעירה, וליבי ובנוסי, ונעק אותי ביום אחד, כי הבעלות את העיניים, אלה הריבים, אם תבוא אלי לעיר אדוני, יוצא שמיים בארץ, אני לענות לך, הנה עיינו ביום, דורון ישראל אדוני לך, והנה שלח בחדר, שלח בחדר. שיר, שיר, שירה, שירה, שלח בחדר. תבדקי בחדר שלי. עונאי שמך מכל, עזבותיך וברכה ואתה ביד עולם, אמן. אמן. שמש באו בעולם החלולים, ומשער נשיקה לסידור, נשיקה לסידור. אמן. שיר, צליל. כל הכבוד. אשרי האיש אשר לא עלה ועצת.